על ידי המצוות, המצוות ארבעת המינים, מה פעולתה? הסכך ממשיך את אור השכינה אלינו, ועל ידי מצוות ארבעת המינים אנחנו ממשיכים את זה לתוך הלב שלנו. פירוש הדבר שעל ידי שאדם נוטל את הלולב, על ידי זה הוא ממשיך את אור האמונה, אור אהבת השם, אור יראת השם, הוא ממשיך את זה לתוך הלב שלנו. לכן המצווה של הסוכה זה להיכנס בכללות תחת צל האמונה, תחת השכינה הקדושה. ועל ידי מצוות ארבעת המינים אנחנו ממשיכים את זה לתוך הלב שלנו, והאושפיזין שבאים לסוכה כפשוטו, הכוונה שהאושפיזין מגיעים, הכוונה שמכל אחד מהשבעה אושפיזין נמשך הערה רוחנית לתוך הסוכה שלנו, על ידי זה נקבע בלב שלנו אור האמונה. לכן הסוכה, מצוות ארבעת המינים והאושפיזין, הם אלה, זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להיכנס לכל השנה, להיכנס לכל השנה תחת צל האמונה ולהמשיך את האמונה לתוך הלב שלנו. לכן המצווה של סוכה היא מצווה כל כך גדולה, וממשיכה רחמים וחסדים. ובכל זה, כשאנחנו נמצאים בתוך הסוכה ונוטלים את ארבעת המינים, להרבות בתפילות על עם ישראל. שגם הרחוקים שעדיין לא יודעים ממצוות הסוכה, שהם עדיין לא מקיימים את המצוות, עסקו שבכוח המצווה הפרטית של כל אחד מאיתנו, זה יאיר להם בלב, כי כל ישראל ערבים זה לזה, ועל ידי זה כל עם ישראל יזכה לחזור השנה הזאת בתשובה שלמה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.